ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, וגם עזה שייכת, כולה שייכת לארץ ישראל, מהנהר פרת ועד אל עריש. אני לא בעד ליזום עכשיו מלחמה כדי להגיע עד נהר פרת או עד הנילוס, אבל מה שבידינו, ועכשיו ראינו את הערבים יוצאים, אנחנו צריכים להיכנס. מתי? מיד אחרי המלחמה. דרך אגב, לתוחמת הצפונית אפשר להיכנס מיד, וזה יאפשר להיכנס גם לעוטף עזה. כל הדברים האלה הם כל כך ברורים. באתי אל המקום הזה בגלל שכאן מותר לומר שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. לא בכל מקום מותר להגיד את זה. לא בכל מקום מותר להגיד שעזה היא חלק מארץ ישראל. עזה לכל הדעות היא חלק מארץ ישראל, ואין אפשרות לשמור על ביטחון בלי להיות בארץ ישראל וליישב את ארץ ישראל. ומי שרוצה לחזור לעוטף, והרבה רוצים לחזור לעוטף, אין יותר דבר כזה עוטף, זה חלק מחבל ארץ שלם, עזה ובנותיה, ויהיה ביטחון כאשר יהודים יישבו את ארץ ישראל. אני חושב שהיה לנו הרבה מאוד שנים להתכונן, להתמודד עם הנושא הזה של כיבוש רצועת עזה, אבל מאחר ונכשלנו במתן ההתראה ולא היינו שם כצבא וכמודיעין בזמן חדירת אנשי החמאס, אז אני אומר, וואלה, עדיף לשמור על צניעות ולהפגין במעשים. אני גם רוצה להגיד שאני מתחבר מאוד למה שנאמר כאן על ידך, שהחטופים זה מעל הכל, חובת